שלום אוהב ציון. המאמינים תמיד, כשאין להם מה להגיב ומה לענות לטיעונים שאני מעלה בסרטונים, מתחילים להגיד שהדברים הם יותר עמוקים, יש בתורה נסתרות, ואתה טוען שיש רבדים. אז למה אתם לא מסבירים את הרבדים? תסבירו אותם, כדי שנוכל להתייחס לרבדים. אולי גם הרבדים הם הבלים. איך אפשר להתייחס לטענה שיש נסתרות ולא מגלים את הנסתרות? עכשיו אני אתן לך דוגמה על חז"ל, איך הם פירשו את התורה, ואולי גם תגיד על חז"ל שיש להם רבדים. אבל תגיד, בואו אתם המאמינים, לכו לרבנים, תגידו להם, אתם אומרים שזה יש סוד, תגלו את הסוד, יש עומק, תגלו את העומק, יש רבדים, תגלו את הרבדים. בואו ניתן דוגמה לפלפול סרק, פשוט סרק, שבחורי הישיבה לומדים את זה ממש חודשים בישיבה. ואם אתם חושבים שללימודים האלה יש רבדים, אז אני הייתי ראש כולל וגם לימדתי בישיבה קטנה תקופה קצרה. אין שם רבדים ואנחנו לא מלמדים רבדים, מלמדים את הטקסט כמו שהוא כתוב. והנה דוגמה. הדוגמה היא ממסכת עבודה זרה, דף למד ד' עמוד ב', והנושא הוא המקדש אישה בצואת שור. לקח צואה ואמר לה, הרי את מקודשת לי כדת משה וישראל בצואה זו. האם היא מקודשת או לא מקודשת? עכשיו, בכלל בענייני קידושין, כל כך הרבה פלפולים מתפלפלים מבחורי הישיבה, פשוט על ניוטרל, לשווא, כי אין לזה שום משמעות ריאלית. המקדש אישה, יש שלוש אפשרויות לקדש אישה. בביאה, שהיום כבר לא נוהגים לקדש בביאה, למרות שזה הקידושין שמוזכרים בתורה ובאה עליה. בשטר, זאת אומרת, אתה יכול לכתוב, הרי את מקודשת לי כדת משה, שמי ירון ידען, וזהו. או בכסף. עכשיו, כסף, מהו הערך הממוני? אומרים חז"ל, הערך הממוני מינימלי כדי לקדש אישה זה פרוטה. זה קצת פחות משקל. זה הערך הממוני שאפשר לקדש אישה. ואז יש הרבה פלפולים, מה קורה אם הוא אמר לאישה, התקדשי לי בריקוד זה שירקוד לפנייך, האם הוא שווה פרוטה, לא שווה פרוטה, וכאלה דברים. והנושא הזה, הנושא במסכת עבודה זרה, דף למד דלת עמוד ב', זה המקדש אישה בצואת שור. עכשיו הם סברו שצואה של שור, רגיל, הוא שווה פרוטה, הוא בערך נניח חצי שקל שהוא שווה פרוטה, ואפשר לקדש אישה. אבל אם זו צואת שור, שיש גזר דין מוות על השור, גזר דין מוות שקבעה התורה, ויש שני שברים כאלה. יש שור שנעבדה בו עבודה זרה, כמו נניח עיר שכולם היו עובדי עבודה זרה, אז כתוב בתורה שצריך להחרים את כל העיר וגם את כל הבהמה. והוא לקח את הצואה של אותה שור מאותה עיר שעבדה עבודה זרה, וקידש אישה, האם היא מקודשת או לא מקודשת. או שלקח צואת שור שנגח אדם והרג אותו, שכתוב בתורה שדינו של השור זה מוות, סקול יסקר. והוא לקח את הצואה של השור הזה לפני ש... אחרי שנגזר עליו גזר דין סקילה, לקח את הצואה שלו וקידש בו אישה. באים חז"ל ואומרים כך, אם הוא קידש אישה בצואת שור שנעבדה באותה עיר שלו עבודת אלילים, עבודה זרה, אז האישה לא מקודשת. למה? כי כתוב בספר דברים, פרק י"ג, פסוק י"ח, את המשפט הבא: החרם אותה, אתה צריך להחרים את כל העיר, כי כל העיר עבדו שם עבודה זרה, ואת כל אשר בה, ואת בהמתה, ואת בהמתה, ולא ידבק בידך מאומה. עכשיו, מהמילים ולא ידבק בידך מאומה, הם הבינו שגם אפילו את הצואה של השור אתה לא יכול להשתמש בו, מכאן שהוא, אתה לא יכול גם לקדש בו אישה, כי הוא לא שווה אפילו פרוטה. מה שאין כן לגבי צואת שור שנגח אדם והרג אותו, שהעונש שלו זה סקול יסקל. מה כתוב שם? כתוב בתורה, אומרים חז"ל בשמות כ"א פסוק כ"ח, וכי ייגח שור את איש או את אישה, ומת, האיש או האישה מתו מהנגיחה,
סקול יסקל השור ולא יאכל את בשרו. מזה אומרים חזר שכתוב ולא יאכל את בשרו, משמע שצועתו אפשר להשתמש בה. למה אפשר להשתמש בה? אחת האפשרויות זה לקדש בו אישה. הנה הדיונים והנושאים החסרי משמעות שבחורי הישיבה לומדים במדינת ישראל, מתקצבת בהמון המון כסף. זה פשוט אבסורד שלא יאומן, פשוט לא יאומן. והמשימה שלנו, המשימה שלנו היא להפיץ את העניין הזה. כי כשאנשים יש להם ידע על מה הם משלמים כסף, זה יכול להכעיס אותם ולקומם אותם יותר מאשר לדמיין, טוב, הם לומדים תורה, הם נותנים לנו את הזהות הלאומית היהודית. לא, הם לומדים דיני המקדש אישה בצועת שור. איזה שור? שנבדו בעבודה זרה, היום כבר אין דבר כזה. או שור שנגח והרג אדם, והוא עכשיו קידש בצועת השור. מה זה השטויות האלה? על זה אתם נותנים כסף, ותאמינו לי, אני לימדתי. לימדתי שם בישיבות, אנחנו לומדים את זה. אני לימדתי את זה. וזה לא רק הנושא הזה, כל דיני הפרוטה האלה, כל כך הרבה כסף, ואני אביא עוד סרטונים בעניין הזה. כל כך הרבה אבלים. אז תפרסמו את הדברים האלה, מאוד חשוב. ועוד דבר, מי שרוצה לסייע לי, מוזמן דרך אתר פטריון לתרום תרומה כספית, שהיא גם מרגשת אותי, גם מכניסה בי תעצומות נפש להמשיך הלאה, וגם מסייעת כלכלית.